ידידים שלום, שמחים להשתמע שוב מתור בידודנו, בדידותנו, ובוודאי לדרישה הקרדינלית של ההתבוננות המשפחתית והאישית שנדרשת מכל אחד מאיתנו לקראת בעזרת השם פתיחת השערים לברה הלזאית שיסמן את השלום החדש, את העולם החדש, כי ברור לי ובכל אופן תקוותי וציפייתי שהעולם לא ינהג כמנהגו לאחר מהלך שכזה. כך חשבתי. יש אויבים שהם אויבים מבית אך הם עדיין חיצוניים לו, ויש אויבים אנשי ביתו מבתי נפשו, מתוכו פנימה ומיצריו שלו, מכוחות שלעתים גם הגורמים החיצוניים אינם אלא השלכה שלהם, והם מאיימים עליו לבולעו. במידה מסוימת, אלו האויבים הקשים ביותר. אם ניקר דוגמה מהתחנון שאנו אומרים מדי יום ביומו, סורו ממני כל פועלי אבן, כי שמע אדוני קול בחיי, שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי עיקר, מתוך התהילים בפרק ו'. למה מתכוון דוד בכתיבה זו? רק להסיר את פועלי אבן מבחוץ, או אולי גם את אלה שמציקים לו מבית? מרתק להתבונן בספר תהילים ולראות את היחס בין הדברים. הכותרת למזמור היא נאום פשע לרשע בקרב ליבי, הרשע שנמצא בקרב לב. לא סוג של רשע מבחוץ, אלא לפנינו נאום של רשע מקרב ליבי. אנו צריכים לדעת שאותו רשע שבקרב לב הוא הגרוע והגדול שבאויבים שלנו. אנחנו יודעים, ותיקים, צעירים, וכל אדם באשר אוש שם לב יודע מרת נפשו, אף אחד לא יתכחש לזה, כמה תקיף יצר דחף של האדם, ועד כמה הוא יכול למשוך אותו ברשתו. אם זו רשת הגאווה והאגוצנטריות, הנוחיות, אם זו תאוות הממון, אם אלה יצרים בתחום המיני, ואם אלה יצרים בתחום שבין אדם לחברו. השאלה גדולה היא כיצד מתמודדים עם אותם יצרים, אותם דחפים. הדרך הקלאסית המקובלת ביותר היא להראות כמה חמור יצר הרע הזה, דחף הרע הזה. מה הן התוצאות המרות הבאות בעקבות התמכרות לו? ואנחנו לא צריכים הרבה כדי לראות סביבנו כמה איומים ונוראים הם הדברים המתגלגלים בעקבות קנייה לאותם יצרים. ובכל זאת, על אף שבדרך כלל זו השיטה הקלאסית, דומה שבדבר הארוך הרי שבהתמודדות עם הדחף, עם היצר, אין הכרעה גמורה של הכף. הנה, ניקח רק דוגמאות ספורות. מנסים להסביר לנו עד כמה מרים ורעים הם הסמים, האלכוהול, הנהיגה בסחרות ועוד. אבל עדיין אפשר לראות איך אנשים מתמכרים לכך מפני שהם מחפשים פורקן והטבע שולטת בהם, גם אם ננסה בכל מיני שיטות להראות את התוצאות ההרסניות של תאונות הדרכים או של סמים. אין בכך כדי להביא לשינוי המיוחל. גם אנשים לא די בהם כדי להחתיע. בפרק הזה בתהילים, בפרק למדבב, מציב דוד דרך אלטרנטיבה, אם אפשר לומר, רוח אחרת. כידוע לכולנו, עשרת הדיברות מתחלקים לשני התחומים, החלק הראשון בין אדם למקום והשני בין אדם לחברו, אבל יש עוד חלוקה שעליה עומד אברהם בן עזרא, ההוגה דעות והמפרש מה-15.
והיא שבחלק הראשון התורה מתחילה באיסורי הכרה ומחשבה, בדיברות אנוכי ולא יהיה. היא ממשיכה, המקרא ממשיך באיסור דיבור, לא תיסה, ומסיימת במצוות של מעשה, זכור את יום השבת וכבד את אביך. ואילו בחלק השני בנוי בצורה, אפשר לומר, קיאסטית. והתורה מתחילה מאיסורי מעשה, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לאיסור דיבור, לא תענה ברעך עד שקר, וחותמת באיסור מחשבה, לא תחמוד. זה בא ללמד אותנו שהתורה המקיפה את כל חייו של האדם אינה מסתפקת באיסורים מעשיים, אלא תובעת גם את הדיבור ואת ההכרה. במעשה, כמו גם בדיבור, עוד אפשר לשלוט, אבל לא תחמוד. איך לא יחמוד אדם דבר שהוא מתווה אליו וחומד אותו? ואפילו אם לא יגיע לכלל מעשה, אותו יצר דחף שבקרב ליבו, איך יוכל האדם להימלט מהחמדה? ובכן, כדי להתמודד עם השאלה הזו, אותו אבן עזרא מביא את המשל המפורסם, המשל של בת המלר והכפרי. מן הראוי לציין ולומר שבימיו של אבן עזרא היו הבדלי המעמדות כה חריפים עד שהיה ברור לאדם כפרי שלא שייך בכלל שיביט בבת מלר ויחשוב שיוכל להיות אימה. אין ספק שיש הרבה אמת בדבריו של אבן עזרא. יצירת נורמות, או במושגים פסיכולוגיים, יצירת טאבו, הייתה כבר אצל עמים קדומים לגבי גילוי עריות וכדומה. אפילו אצל עמים ושבטים פרימיטיביים, ללא ספק, יצירת הטאבו הובילה לנורמות שמנעו מאנשים לבצע דברים איומים ונוראים. אבל צריך לציין שגם בניית חומות של טאבו לא מבטלת חמדה שבלב. ודאי שלא הרהורי תאווה, גם אם אינם מבטלת חמדה שבלב, ודאי שלא הרהורי תאווה, גם אם אינם באים לכלל מעשה. בימינו, שנפרצו הרבה חומות מן הטאבו, בדברים רבים מאוד, ודאי שאין בכך כדי לענות על היצרים והתשוקות, ואנו מכירים את הדברים הללו היטב גם בימינו, כולל בסוגיות גילוי עריות בתור המשפחה וכדומה. אבן עזרא מנסה להעצים, להחריף ולחדד באמצעות עונשים או עוצמות הטאבו את האפשרות להתנתק מן החטא. לעומתו, דברי המחנכת והפרשנית הדגולה נחמה, פרופסור נחמה ליבוביץ', דברים מעניינים היא אומרת. האדם לא מתמודד מול יצרים וחטאים רק באמצעות הזרה והפעלה ואיום, אלא באמצעות הצבת אלטרנטיבה, כי יש דבר גבוה מזה. וכשאדם מגיע לאהבת השם, ממילא אהבת השם מביאה לידי קרר שכל אותם היצרים והדברים שסובבים את האדם מרוחקים ממנו, כי הוא נמצא במקום אחר. אנחנו יודעים, אולי ברוב המקרה, הלא בכולם, זה לא 100% הוכיח את עצמו, אבל בוודאי שיש בסברה הזו, בעילה הזו, רעיון מעניין. אנו עוסקים פה באדם שבכל אופן היצרים מפעפעים בלבבו, לא מדובר באדם קדוש וטהור בלבד. דוד המלך מרגיש שהוא נמצא ברגע קריטי, עוד מעט ולא תהיה לו תקנה. אם נצייר את הדברים כבמחזה, הרי שיצר דחף אומר לו נאום פשע לרשע, ודוד משיב, קשה לי איתך, תן לי פסק זמן. ובפסק הזמן הזה, לפני ההתמכרות אל אותו יצר, אותו דחף, דוד מבקש לעשות איזשהו
חשבון מה באמת טוב לו. יצר מציע כל מיני מנעמים, או כפי שכתוב באיכה, מדוחים. ודוד רוצה פסק זמן כדי שיוכל להתבונן ולשאול מה אני, מה חיי, מתור בדידותו או מתור בידודו. מה באמת טוב? הוא מבקש לבחון את הדברים לפני ההתמכרות אל היצרים הדחפים. אגיד לך אדם, מה טוב ומה השם דורש ממך. בוודאי זה מביא אותנו גם כן להתעניין בעצם המציאות שלנו. שומה לאדם לחולל בעני שלו התעלות הנפש. הוא יהיה לבדו מפני שהוא הנושא את האחריות חייו על כתפיו. אך עליו להתכנס וללמוד מעל הכל ומתור הבידוד להבין ולהכיר את עצמו, להשתלם לעבר עצמיותו. שומעים? בבידודו אדם יוצר, הוא יכיר את עצמו וייצור את עצמו. הבידוד למעשה הוא מקום היצירה והלמידה, אך הוא גם הפנים הנסתרות שלה, של המתנה, שכן האדם הבודד העומד מול בדידותו ולפיכה בפני עצמו אוהב הכל פתאום, שלא כמו הנזיר האוהב רק את האלוהים. ההיבדלות היא יצירתית, אך היא לזמן קצוב, היא חייבת להוביל גם להעברת הידע כדי לרומם את האדם, כי המבודד על ידי התבוננות בעצמיותו לומד על האדם שבו, אך הוא אינו לומד במבטו על האמון המתנגד ללמידה זו. כך כותב פרידריך ניטשה בזרתוסטרה שלו. אנו מעיינים באלף, מעיינים אין את הידוע לנו על האדם כאשר אנו חיים בקרבת האדם, הוא אומר. אבל לאחר שאדם למד על עצמו, הנביא צריך לרדת מן ההר ולשוב אל בני האדם, אם הוא רוצה להיות מסוגל ללמד אותם, להעביר אליהם את חוכמתו. הוא אינו יכול להסתפק בצבירת חוכמה לעצמו, יען ויש להשמיע את כל יצירה בפני האנושות. אותו אנוש לומד בעצמו כשהוא מתמודד עם קשיי הבידוד, שם הוא פוגש את האויב הגרוע ביותר, הוא עצמו. היות והוא יכול להתבונן בבוז ובאותה מידה באהבה אליו, בדידות ויצירה מתור בדידות מציעים מפלט לאדם, צורך להשתחרר מערכים ורעיונות כבדים ולהיות מסוגל להפוך לרוח בן חורים מכל המושכות המשתקות, כדי למצוא את עצמו על ההוגה להתמודד עם הדברים הגרועים ביותר בתוכו. האחריות מייסרת ליצור אותו מחדש. לכן האדם בורר מן הבדידות אל עבר ההתקהלות, אל עבר הצון הרועש, הוא בורח גם מן העבר ומן העתיד, אל עבר העכשוויות, המיידיות. באמיתות שו וללא רוח, כל אלו מושלים בחיי אדם על ידי הבלתי אנושי. כלומר, נטייתו של האדם לברוח מן הדרור המאיים על ידי מציאת תירוצים, על ידי מתת מהות מוטעית. זמן יקר ניתן לעצמנו למפגש הזה, בציפייה לבריאות של כל אחד מאיתנו, של כל עם ישראל או של כל האנושות במהרה בימינו. אני עדיין מצפה ומקווה שביום פתיחת השערים נמצא את העלה זית של כל האנושות. שלום שלום.